פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת וארא היא הפרשה שעוסקת בשבע מתוך עשרת המכות שהכה הקדוש ברוך הוא את המצרים במצרים. הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבינו ללכת אל פרעה, והקדוש ברוך הוא מצרף את משה רבינו, את אהרון הכהן. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, ראה נתתיך אלוהים לפרעה, ואהרון אחיך יהיה נביאך, אתה תדבר את כל אשר אצווך, ואהרון אחיך ידבר אל פרעה, ושילח את בני ישראל מארצו. אומרת התורה, ויאמר השם אל משה ולאהרון לאמור, כי ידבר עליכם פרעה לאמור, תנו לכם מופת. אם פרעה יבקש שתיתנו לו מופת, אז תיתן מופת. הוא מבקש בקשה שתיתנו לו מופת, אז תעשו מה שהוא מבקש. אומר המדרש, בדין היה מבקש. זאת אומרת, אם הוא מבקש שתיתנו אות, אז תיתנו אות. אומר המדרש, זה לא רק שפרעה ביקש את זה, זה לא רק שרק רשעים מבקשים אותות כי הם לא מאמינים, גם צדיקים מבקשים אותות. אומר המדרש, וכן אתה מוצא בנוח אחר כל הניסים שעשה לו הקדוש ברוך הוא בתיבה והוציאו ממנה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, ולא יהיה עוד המים למבול לשחט כל בשר. התחיל מבקש סימן, עד שאמר לו הקדוש ברוך הוא, את קשתי נתתי בענן. ומה נוח הצדיק מבקש סימן, פרעה הרשע על אחת כמה וכמה. אם נוח מבקש מהקדוש ברוך הוא סימן, והסימן שהוא נותן לו זה באמצעות הקשת בענן, אז אל תתפלא שגם פרעה רוצה סימן. וכן אתה מוצא בחזקיה, בשעה שבא ישעיהו ואמר לו, כה אמר השם, הנני רופא לך, ביום השלישי תעלה בית השם, התחיל מבקש סימן, שנאמר, מה האות כי יעלה בית השם? והקדוש ברוך הוא יחזיר את השמש אחורנית כידוע לכולם. אומר המדרש, ומה חזקיה הצדיק ביקש אות, פרעה הרשע לו כל שכן. אם חזקיה הצדיק, שהוא האיש שהקדוש ברוך הוא יעד אותו להיות משיח, כמו שהגמרא אומרת, ביקש הקדוש ברוך הוא לעשות חזקיה משיח וסנחריב גוג ומגוג, הוא היה חולה, הוא הלך למות, הוא התפלל לקדוש ברוך הוא והבקשה שלו התקבלה, והקדוש ברוך הוא אמר לו, אני מוסיף לך על החיים שלך 15 שנה. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תן לי עוד. הקדוש ברוך הוא נתן לו עוד באמצעות החזרת השמש אחורני. אומר המדרש, חנניה מישאל ועזריה כשירדו לכבשן האש לא ירדו אלא בסימן. גם חנניה מישאל ועזריה ביקשו סימן. אומר המדרש, אמרו הלל בליל הפסח והייתה התפילה שגורה בפיהם, והגמרא אומרת שרב חנינה בן דוסה אמר, אם תפילתי שגורה בפי, ביודע אני שתפילתי התקבלה. אז אם צדיקים מבקשים סימן, אז פרעה הרשע על אחת כמה וכמה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, אם הוא יבקש סימן, אני אגיד לך מה תעשה. קח את המטה ואשלך לפני פרעה, יהי לתנין. אתה תיקח מטה, תשליך אותו בפני פרעה, יהי לתנין. זה הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, זה מה שצריכים לעשות בפני פרעה. אני רוצה ברשותכם להקריא קטע מתוך ספר הישר, ספר מדרשים, והספר הישר הזה הוא בעצם, מי שירצה ימצא גם קטעים ממנו גם בילקוט שמעוני. וישכימו משה ואהרון ממחרת, אחרי שהקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבינו ללכת להוציא, לגאול את ישראל וללכת לפרעה, לצוות אותו לשחרר את עם ישראל. משה ואהרון קמים וילכו עד בית פרעה, ומטה האלוקים לקחו בידם. ויהי בבואם אל שער המלך, ושני כפירי עריות סגורים שם בכבלי ברזל. נכנסים לשער של פרעה, בכניסה ישנם שני גורי עריות, ואין איש יוצא ובא מפניהם. לא היה בן אדם אחד שנכנס או יצא בלי רשות לארמון, בלי שהעריות האלה חיסלו אותו. לבד מאשר יצווה המלך לבוא, אם המלך מבקש הוא ייכנס, ויבואו איתם המלחשים ויסירו הכפירים מלחשיהם ויביאו אל המלך.
אם המלך רוצה שמישהו ייכנס, אז יש עריות בכניסה, יש עליהם ממונים, מעלפים או משהו כזה, והם מטפלים בעריות האלה ומאפשרים לאנשים להיכנס. משה ואהרון באים בשער, יש זקיף, יש שם שומר, אומר, כן, מה אתם רוצים? רוצים להיכנס לפרו. אתם מוזמנים? אומר, לא. רוצים להיכנס? אומר, אין כניסה בלי זה. ראו, זרתם, יש כאן עריות, יש שלט. משה אומר, בסדר, אין בעיות, פותח את השער, נכנס. לכאורה, העריות צריכים לזנק, העריות לא זזים. הולך משה, לוקח את המטה שלו, ומניף אותם על הכפירים, והתיר את השרשראות של הכפירים. ויבואו משה ואהרון בית המלך, לא שהעריות עושים משהו, העריות כבר משוחררים עכשיו. וגם הכפירים באו איתם בשמחה. משה ואהרון צועדים, אחריהם יש להם ליווי, שני עריות. וירדפו אחריהם, העריות רודפים אחרי משה ואהרון, וישמחו העריות כאשר ישמח הכלב אל אדוניו בבואו מן השדה. ראית פעם כלב, כשהאדון שלו מגיע מעבודה, הוא רק שומע את הרעש של ה-BMW, הוא כבר נעמד על שני רגליים, הוא אומר, הנה הבוס עומד להגיע. כשהוא מגיע, הוא קופץ עליו, מלקק אותו, כך היה גם העריות האלה. והיא קירות פרו את הדבר הזה, כנראה שהזקיף נתן בזמזם מנחיצה, שאיזה שניים פרצו את השערים, הוא מקבל הודעה בפנים, אומר לו, תשמע, שניים נכנסו פנימה, העריות לא אוכלים אותם, לא רק שלא אוכלים, העריות ככה הולכים איתם, משמר של כבוד, פחד. והתמעל ככה, פרו נבהל מאוד, והיבהל מאוד מפני השמועה, כי היה תוארם כתואר בני אלוקים, והם נכנסים לתוך הארמון. ויאמר פרעה אל משה ולאהרון, מה תחפצו? נכנסים פה לארמון, מה אתם רוצים? ויענו לאמור, השם אלוקי העבריים שלחנו אליך לאמור, שלח את עמי ויעבדוני. הקדוש ברוך הוא, שהוא האלוקים של העם העברי, שלח אותנו לשלח את העם. ויהי כשמוע פרעה את דבריהם ויראה מאוד, הוא נורא נבהל, ויאמר עליהם, לכו היום תבואו מחר. לא, זה לא בשביל היום, תלכו, תבואו מחר, ויעשו כדבר המלך. מה יש מחר שאין היום? תבואו מחר. ויהי בלכתם, וישלח פרעה, ויקרא מהר אל בלעם הקוסם, וליאנוס וימברוס בניו, ואת כל המחשפים והחרטומים והיועצים אשר למלך. ישיבת קבינט חירום. מערך ההגנה של הארמון נפל ברגע. עריות, דובים, שמו, אורן... ברגע אחד באים שניים, עושים ככה עם מקל, נכנסים פנימה, לא רק שהעריות לא עושים להם שום דבר, עוד העריות האלה רוקדים איתם בשמחה, מלקקים אותם, תופעה משונה מאוד. שולחים לבוס של הקוסמים שישנו במצרים, קוראים לו בלעם, יש לו גם שני בנים, זה בלעם ובניו בעם, יש לו יאנוס וימברוס, שני ילדים, וכל המחשפים וכל החרטומים, ישיבת קבינט. ויספר להם המלך את כל הדברים אשר דיברו אליו משה ואהרון אחיו. ויאמרו החרטומים אל המלך, ואיך באו אליך האנשים מפני הכפירים האסורים בשער? יש עריות. איך הם עברו את המחסום הזה שאדם מעולם לא עבר? אין דבר כזה. עריות רעבים, רואים בן אדם נכנס, הם לא מלקקים אותו. אין דבר כזה. הם נכנסים, איך הם עברו את המחסום הזה, שואלים הקוסמים. ויאמר המלך, הניפו מטעם על הכפירים, ויסרו ויבואו אליי, שמו ככה טק עם המטה, נכנסו, והעריות יוצאים. מילא תגיד, העריות יוצאים, וישמחו הכפירים לקראתם, כי שמוח הכלב לקראת אדונה. זה לא רק שלא עשו כלום, העריות פשוט שמחה, כאילו חיכו להם, מחכים להם, רוקדים מסביבם. ויען בלעם בן באור הקוסם את המלך למור, אין אלה כי מחשפים כמונו. אל תתרגש, אומר. זה תרגיל מספר 17 בספר הכישופים. לא, אל תיבהל. אני רואה אתה בלחץ דם גבוה עכשיו, כולך רועד, אומר, תירגע, אומר, זה תרגיל בכישוף. לא להיות בלחץ. שלח באדם, אומר לו בלעם, ויבואו. תשלח לקרוא להם, ונבחנה אותם. זה פשוט זוג קוסמים, קצת יותר משוכללים ממה שאנחנו מכירים, אבל אל תיבהל. ויעש המלך כן,
ויהי בבוקר וישלח פרעה אל משה ולאהרון לבוא לפני המלך, וכמובן שכל הקוסמים, יאנוס, ימברוס, בלעם, כולם שם מחכים לראות מי זה השניים שאמורים לבוא בפני פרעה. באים משה ואהרון, ויקחו את מטה האלוקים, ויבואו אל המלך, וידברו לו לאמור, כה אמר השם אלוקי העברים, שלח את עמי ויעבדוני. ויאמר עליהם המלך, ומי יאמין לכם כי שלוחי אלוקים אתם, ועל פי באתם אליי? מי אמר לכם, אתם אומרים שאתם שליחים של הקדוש ברוך הוא, אולי זה בלוף? תנו לנו עוד, תגידו מי אתם. ואתה תנו אתם מופת, ועוד בדבר הזה, ואז יאמנו דבריכם אשר תדברו. וימהר אהרון וישלך את המטה מידו לפני פרעה ולפני עבדיו, וישב המטה לתנין. הוא זורק את המטה והמטה הופך לתנין. האם זה תנין אמיתי או זה נחש? אני מדבר האם זה תנין כמו שיש בחמת גדר, או הכוונה שזה נחשים, זה רבותינו דנים מה זה היה. אנחנו ניקח את זה, זה הנחש. ויראו החרטומים את הדבר הזה, ויעשו גם הם החרטומים כן. וישליחו איש מטהו ארצה, והיו לתנינים. כל הקוסמים, כל אחד יש לו ביד מקל, וזורק את זה, נהיו מלא נחשים, יש שם 30-40 קושפים, כולם זורקים, כולם נהיו נחשים. אומר הספורנו, אבל יש הבדל אחד. הנחש של אהרון הלך, הוא היה לו רוח חיים. הנחשים שלהם היו רק דמה, הם לא זזו. הם היו רק נחשי דמה, לא נחשים אמיתיים. כי לא ייתכן שיהיה רוח חיים, אומר הספורנו, רק מה שהקדוש ברוך הוא נותן לו רוח חיים. אין כישוף שיכול לתת רוח חיים בדומם. רק הקדוש ברוך הוא. וישא תנין מטה אהרון את ראשו. הנחש של אהרון הכהן, שנעשה מהמטה, הרים את הראש, פתח את הפה, ורצה להתחיל לבלוע את הנחשים של המחשבים. ויען בלעם הקוסם ויאמר, תשמע רגע, מה ההפקרות הזאת? תעצור אותו. מה הוא מתפרע פה הנחש שלך? רגע, מה קרה עוד שקלו? מה? הוא אומר לו, מה זה הדבר הזה? שיבלע תנין את רעהו? מה האלימות הזאת? מה הוא הולך לבלוע? אומר לו, מה זה? אתה חושב, אתה עושה פה קוסמויות? מה פתאום? הוא אומר, זה לא קונץ. שנחש בולע נחש, אומר, זה שום דבר לא. הדבר הזה אשר יבלע תנין את רעהו, זה כבר מזמן יש. דגי הים אוכלים איש את רעהו. מה אתה אומר? הנחש שלך אוכל נחשים. אפשר לחשוב מה הפטנט הזה. כנס לאקווריום, תראה שאם יש שם דג גדול ודג קטן, אז הדג הגדול בולע. מה אתה הולך להראות לי? בואו, פתחת את הפה, הולך לבד. מה אתה מראה לי את הקונץ הזה? זה לא נקרא קונץ. שואל אותו אהרון, אז מה אתה רוצה שאני אעשה? מה זה כן נקרא אצלך קונץ? השיבהו נא למטה כבראשונה. תחזיר אותו בבקשה רברס. תהפוך אותו בחזרה להיות מטה. ונשיבה גם אנחנו את מטותינו כבראשונה. גם אנחנו מחזירים את הנחשים להיות מקלות. והיה אם בלמתך את מטותינו, וידענו כי רוח אלוקים בך. אם זה יהיה מקל, והמקל שלך יאכל את המקלות שלנו, זה נקרא קוסמות. זה באמת עשית תרגיל. ואז נדע שבאמת אתה שליח אלוקים. ואם עין, אם לא תצליח, הנה חרש אתה כמונו. אתה מאותו בית ספר של הקוסמים, איפה שאנחנו למדנו. אנחנו לא יכולים לעשות שמקל אוכל מקל. אם אתה תצליח לעשות את זה, סימן שאתה שליח אלוקים. וימהר אהרון, וישלח ידו, ויחזק בזנב התנין, והיא למטה בכפו. תופס את הנחש, מחזיק אותו בקצה, חוזר בחזרה להיות בחזרה מטה. ויעשו גם החרטומים כן במטותם, ויחזיקו איש בזנב תנינו, והיו למטות כבראשונה. והיא בשובם למטות, ויבלע מטה אהרון את מטותם. טק! עובר להיות מטה, עובר בין כולם, לא יודע כמה שהיו שם, בולע את כולם. חז"ל אומרים שהיה כאן נס בתוך נס. לא רק שמקל בלע את המקלות, הוא בלע שם כמה עשרות או מאות מקלות, ונשאר הזה כמו שהוא היה. זה נס במצרים, רק יכול להיות דבר כזה. לאכול, גם בפרות היה ככה, שפרות רזות אכלו שמנות, ולא נודע, כי באו קרבנה. נס. כך אומרים חז"ל. עד כאן קטע מתוך ספר הישר. במדרש רבה אומרים חז"ל במדרש שבשעה
שהתחילו לעשות את התרגילים עם המטות, פרעה רצה לבטל את משה ואת אהרון. מה הוא עשה? הוא קרא לכל הילדים בגני טרום חובה, בגילאי 4-5, הביא את כולם לארמון של פרעה, כל ילד בא עם מקל, ואמר לילדים, בבקשה, תזרקו כל ילד את המקל ותהפכו אותו לנחש. וכל ילד שבא הביא תינוקות מן הסקולי, אומר המדרש, הביאו תינוקות מבית ספר, ועשו אף הם כן, זרקו את המקלות והפכו להיות נחשים. ולא עוד אומר המדרש, אלא שאף קרא לאשתו ועשתה כן, שנאמר ויקרא גם פרעה, מהו גם? שאף לאשתו קרא. אומר המדרש, ואפילו תינוקות של 4-5 שנים קרא ויעשו כן. לקח ילדים בגיל טרום חובה, אמר למשה רבינו, ראית? אהרון, אתה רואה? מה אתה לוקח לי? מקל, הופך אותו נחש. פה עזוב, כל הילדים עושים את זה. זה התרגיל הראשון במעונות יום אצלנו. לקחת מקלות, לעשות מזה נחשים, זה לא, פה זה לא משחק. זה מרכז הכישוף של העולם, זה פה, זה אלף בית. אנחנו בית ספר לכישופים, אנחנו כולם לומדים פה כישופים, זה תרגיל מספר אחד בכישופים במצרים. לא עשית שום מופע. זה נכון שלא עשית שום מופע, אבל יש שני הבדלים. הבדל אחד, המטה של אהרון יש בו רוח חיים, ולמטות שלהם אין רוח חיים, אצלהם זה רק אחיזת עיניים. חוץ מזה, שהמטה של אהרון בלה בתור מטה את המטות שלהם. אז יש לך נס נוסף, שהנחש חזר להיות מטה, ואחרי שהוא חזר להיות מטה, הוא בלה את המטות שלהם. לזה הם לא מתייחסים. למי שרוצה, יעיין במדרש בילקוט שימוני, מספר המדרש שכאשר נכנסו משה ואהרון, ילקוט שימוני עוד קופי א', עמדו לפני פרעה והיו עיניהם דומים לגלגלי חמה, וזקן שלהם כאשקלות תמרה, וזיו פניהם כזיו החמה, ומטה האלוקים בידם חקוק עליו שם המפורש, ודיבור פיהם כאש שלהבת, מיד נפל פחדם עליהם, והיו 400 פתחים לפלטרין של פרעה, ועל כל פתח ופתח אריות ודובים, ולא היה יכולה, בריאה יכולה להיכנס שם, אז שהיו מאכילים אותם בשר. וכשבאו משה ואהרון, נקבצו כולם, 400 פתחים על כל פתח אריה ודוב, 400 יש לך זוגות, שניים שניים באו לתיבה, 800 אריות מלווים את משה ואהרון, וסובבים ומלחכים רגליהם. והתחילו ללוותם עד שבאו לפני פרעה. וכל מלכי מזרח ומערב שראו אותם נפל פחדם עליהם, וזיע ורטט וחלחלה אחז לפרעה ולכל היושבים לפניו. והסירו כתריהם מעל ראשיהם והשתחוו להם, למשה ולאהרון. באותה שעה הוצרח פרעה לנקביו, הוא הרי אמר שהוא הפעם לא יוצא לשירותים, היה אירוע חירום. יצא לנקביו ונכנס לבית הכיסא, ונזדמנו לו י"ב עכברים שהיו נושכים אותו בכל צד מושבו, וצעק צעקה גדולה עד ששמעו צעקתו גדולי המלכות. שומעים אותו צועק צעקות נוראות. אחר כך חזר וישב על כיסאו ונתחזק ליבו, ויאמר למשה ואהרון, מי אתם ומאין באתם ומי שגריכם אצלי? אמרו לו, אלוקי העברים שלחני אליך, שלח עמי ויעבדוני. אמר להם, לא ידעתי את השם, מעולם לא שלח לי איגרת שלום, ולא הביא לי דורונות. לא מכיר, פתחתי את הספרים, לא מכיר אותו. היה לי יום הולדת שבוע שעבר, אין ממנו מכתב ברכה. לא מכיר. טוב, אנחנו קוראים את הדברים האלה, וכמה תהיות עומדים בפנינו. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, אם תבוא בפני פרעה, הוא ירצה אות, הוא ירצה סימן שאתה שליח שלי, ואם הוא יבקש אות, מגיע לו אות. אז אני מבקש ממך, תיקח את המטה, תהפוך אותו לתנין. משה אהרון עושה את התרגיל הזה, זה הופך להיות לתנין, אחרי זה הופך להיות לתנין. אומר, בלעם אומר, תשמע, זה לא תרגיל. מה זה? כל הילדים אצלנו, טרום חובה, 4-5, לא יודעים לעשות את זה. אם תהפוך את זה למטה בחזרה, ואז יבלע, זה סימן שאתה שליח אלוקים. הוא הופך את זה למטה בחזרה, זה הופך להיות בחזרה מטה ובולע. לכאורה, אתה יודע שזה שליח אלוקים. אז מה צריך לעשות עכשיו? מה שאתם אומרים, קדוש קדוש.
הוא יודע שאף בן אדם לא נכנס למצרים, אף אחד לא נכנס לארמון, כי יש עריות ודובים. באים משה ואהרון, עושים הופ, והעריות הולכים אחריהם, לא רק שלא מזיקים, שמחים לקראתם כמו הכלב אל אדוניו. רוקדים מלקקים את משה ואהרון, על פי מדרש ילקוט שמעוני זה לא רק שניים, זה 400. עוברים נכנסים ופרעה רואה את זה, לא מכיר אותו. חזל במדרש, האלשך מביא את המדרש הזה, שבכניסה לארמון במצרים היה גובה כניסה נמוך מאוד. כל מי שנכנס לארמון היה חייב להיכנס בכפיפה. לא היה שייך להיכנס בלי להתכופף. אמר ליהודי שהיה בפירמידות, הוא אמר גם בכניסה לפירמידות זה מאוד נמוך, חייבים להתכופף כשנכנסים. מה הטכניקה? אומרים חז"ל, פרעה העמיד בכניסה לבית את הפרצוף שלו. כך שכל אחד, תרצה או לא תרצה, אתה חייב להיכנס, אתה מתכופף לפני הפרצוף שלו. שני אנשים שנכנסו לארמון, אומר המדרש, התקרה, המשקוף התרומם. כשנכנס יעקב אבינו בפני פרעה, המשקוף התרומם. הפעם השנייה, כשמשה רבינו נכנס, המשקוף התרומם. אני לא יודע להגיד לכם מה הגובה של יעקב אבינו. אני כן יכול להגיד לכם מה הגובה של משה רבינו. חז"ל אומרים שמשה רבינו היה גבוה 10 אמות. 10 אמות, רב חיים נוה זה 5 מטר, חזון איש זה 6 מטר. 6 מטר גובה. יש מקוף 1.20 מטר, ככה נגיד זה היה, מטר, הוא היה בסך הכל 60 סנטימטר, הוא היה עמה פרעה, פרעה היה קטנצ'יק, כמו אחמדינג'אד, כזה. בקיצור, הוא היה קטנצ'יק, הוא היה 60 סנטימטר, אז נגיד שעשו את המשקוף כפול מהגובה שלו, 1.20 מטר. מגיע משה, הוא 5 מטר, 6 מטר, מה עושים? צריכים להרים את המשקוף. אני לא מכיר טכניקה להרים משקוף בלי להוריד חלק מהתקרה. לא מכיר טכניקה אחרת. אם יש משקוף, יש מעלה התקרה. צריך להתרומם 5 מטר. מה יש מעל התקרה? מסתומה, גם יש חדרים. אז אם המשקוף מתרומם, אז כל הבניין מתרומם. לפחות 2-3 קומות למעלה הכל זז. פרעה רואה נכנסים אנשים, בינתיים נופלים בלוקים. נופלים בלוקים מסביב, ואז הכל נופל, מתפזר הרוח, נכנס משה. הוא לא מתכופף, הוא נכנס זקוף. מי אתם? יש לך קבלן שלך, מאחלקת הנדסה, כתב סכנה. סכנה, זה פה נפלו חלק מהבניין, אתה לא יודע מי אנחנו. הנה הראיות בחוץ, אתה לא מכיר את הראיות בחוץ. אתה רוצה לראות אותם משוחררים, מלקקים, או שאתה רוצה שנכניס אותם פה בפנים, שיראו את כל אלה איך אוכלים אותם. אתה לא רואה מי אנחנו? מה אתה שואל מי אנחנו ומה? תעשה מטה, נחש, ראית? רק נכנסנו, כל הבניין נפל. רק נכנסנו, כל האריות אחרינו. הוא מבקש עוד, אומר לו, זה לא חוכמה. בוא תעשה לי שהמטה שלך יאכל את המטות. עשיתי לך. אז מה עכשיו? שום דבר. כל הכבוד, עשיתם אריות, תקרא, הכל בסדר גמור. אני לא משחרר. בסדר, אומר לו משה, לא משחרר, אנחנו ממשיכים בהופעה. אני הולך להביא לך עכשיו מכות אחד אחרי השנייה, עד שאתה תשחרר את העם. בסדר. מגיע מכת דם. אומר משה, תדע לך, אנחנו הולכים להביא דם, יהיה כל מצרים יהיה מלא דם. אומר משה לאהרון, בבקשה, קח את המטה, תקה את היאור, כל היאור הופך להיות דם. לא רק היאור, כל מצרים, כל מה שהיה במהות של מים הפך להיות דם. סחטו מיץ תפוזים, יצא דם. כל מה שעשו עם מים יצא דם. אין דבר כזה שלא היה דם. הדבר היחיד, מי שרצה לשתות מים, הייתה לו רק אופציה אחת, לרכוש מן היהודים. אומרים חז"ל, שממכה זו העשירו בני ישראל, זאת המכה שהביאה להם עשירות. כל מי שרצה לשתות מים, היה צריך לשלם תבינות כלין על כוס מים, והיהודים יודעים את העבודה. אתה רוצה בקבוק מים, מי עדן, שמפניה של הטבע, תשלם מחיר של שמפניה. שמפניה עולה $100 בקבוק, אתה תשלם מחיר שלם, נו, ודאי. היחיד שלא סבל מהמכה הזאת, פרעה. פרעה בבית שלו היה מים. אומרים חז"ל, למה הקדוש ברוך הוא שילם לו על זה שהוא גידל בבית שלו את משה רבינו, ומשה רבינו צרח מים, אז הוא קיבל הנחה. לא, בבית שלו היה מים. המכה הזאת עוברת, כל מצרים מסריחה.
מסריחה. ביום הראשון מתו כל הדגים בתוך היאור, האלוהים שלו מסריח. הוא הרי מאמין ביאור, לי היאור ואני עשיתיני. אז מילא הוא היאור, הדגים שמסריחים שם, כל מצרים, כולם חופרים סביבות היאור למצוא מים, אף אחד לא מוצא מים. היה מים רק אצל היהודים במצרי, אומרים חז"ל, ששתה כוס מים והמצרי דחף קש אחר בתוכו, קש, כדי לשתות ביחד עם היהודי, הכוס נחלק לשניים. חצי כוס דם, חצי כוס מים, כזה מרק, חצי קישואים, חצי דלעת, כזה, שני צבעים. מה? ככה היה. היהודים סבלו, היהודים העשירו ממכת דם. מאיפה השתמשו המצרים במים? רק מה שקנו אצל היהודים. אומרים חז"ל, מכת דם הצליחו גם החרטומים לעשות. גם החרטומים עשו מכת דם. חולף שבוע, הוא לא קורא למשה, לא קורא לאהרון, שום דבר. לא אכפת לו שהיור מסריח, לא אכפת לו שהדגים מתים, שום דבר לא אכפת לו. יש לי מים, אני מסודר. מגיע מכת צפרדיה, הצפרדים האלה נכנסים בכל מקום שזז, ושרץ היור צפרדיים, ובאו ועלו, באו בביתך ובחדר משכבך ועל מיטתך ובבית עבדיך, בכל מקום ייכנסו. הגיע מכת הצפרדיים, ויעשו גם החרטומים בלעתיהם, ויעלו את הצפרדיים על ארץ מצרים. גם החרטומים מצליחים לעשות צפרדיים, לא צפרדיים שקופצות כצפרדאי דמה, הם מצליחים לעשות באמצעות כישוף לייצר צפרדיים, אבל בלי רוח חיים. במכה הזאת פתאום פרעה משנה כיוון, הוא פונה למשה ולאהרון ומבקש מהם רחמים, העתירו אל השם ויסר הצפרדאים ממני ומעמי ואשלחה את העם ויזבחו להשם. מכה דם לא אכפת לו, מכת צפרדיה הוא מבקש פתאום, בקשו רחמים, פרו בן פואטמה לרפואה שלמה, בקשו רחמים, העתירו אל השם, אני מבקש מכם תתפללו. מה קרה? הצפרדיים האלה הוא לא היה מסוגל לעמוד, מכת דם הוא לא סבל, בצפרדיים הוא סבל. חז"ל אומרים על הפסוק שהצפרדיים באו בך, אומרים חז"ל, במעיים של פרו קרקרו הצפרדיים. יש מדרש שאומר שצפרדיים דיברו אחת עם השנייה, וצפרדיה אחת שואלת השנייה, תגידי מתי אנחנו יוצאים מפה? אמרה, רק מתי שמשה רבנו יגיד לצאת אנחנו יוצאים. בא משה רבנו לפרעה ושואל אותו, תגיד מתי אתה רוצה שנצא? מתי? אומר לו, למחר. מה למחר? שמה למחר? מדבר איתך בארבע אחרי צהריים, למה אתה צריך לסבול עוד 18 שעות? אומר אבן עזרא, אמר פרעה, אם אני אגיד לו עכשיו, כנראה שהוא מכיר את מערכות הכוכבים. מערכות הכוכבים בשעה הקרובה אפשר לסלק את הצפרדעים, כי זה הזמן שיש לו שליטה על הכוכבים. אם אני אגיד לו שזה יהיה מחר, מחר לא תהיה לו שליטה, ואז יהיו צפרדעים, ואז כולם יראו שהוא שקרן. הסכים לסבול עוד 18 שעות עד שיסתלקו הצפרדעים, רק כדי להוכיח שמשה רבינו לא דובר אמת. מגיע מכת קינים, כולם מתגרדים, לא אכפת לו. שבוע שלם כולם מתגרדים, הוא לא שולח לקרוא. באים אליו החרטומים לו, פרעה, השתנו כללי המשחק. מכת קינים זה אצבע אלוקים. תשמע, מכת קינים אנחנו לא מצליחים לעשות. דם עשינו, צפרדע עשינו. מכת קינים לא הולך. אנחנו לא מצליחים. למה אתם לא מצליחים? זה פחות מכסעורה, אין לנו שליטה. את זה אנחנו לא יכולים. אתה שומע מהחרטומים שלך שזה כבר מכה שהם גם כן לא יכולים? לא יכולים, אבל זה לא משנה לו שום דבר. בא הרב פלם בספר שלו ושואל, הרב שמחה פלם, שואל בספר שלו שאלה מאוד יפה. הוא אומר, אם מכת קינים מכה כל כך חזקה שגם הם מודים שאצבע אלוקים, אז למה לא התחיל הקדוש ברוך הוא במכת קינים? למה הוא צריך לתת להם מכת דם שהם יכולים לעשות ומכת צפרדיה שהם יכולים לעשות? תלך ישר על קינים, שיגידו לך אצבע אלוקים על ההתחלה. אומר הרב פלם יסוד נפלא, מעשה באדם אחד, הוא אומר, שהיה צייר, היה גר באיזה כפר, הוא היה יודע לצייר מאוד יפה. בכפר שלו גרים 25 אנשים. הוא עשה, יש לו 30-40 תמונות מאוד יפות. יבואו כל האנשים שם, יסתכלו, יגידו לו, תשמע, אדון משה, משהו, איזה תמונות יפות. מה האנשים האלה מבינים בתמונות? לא מבינים, הפעם לא ראו תמונות. עכשיו רואים תמונות, יגידו לו, יפה, אם זה טרקטור כזה או פרח כזה, הם יודעים מה הוא מצייר, הכל נראה בסדר גמור. אם הבן אדם הזה רוצה הכרה, שמישהו יכיר את התמונות האלה, אומר הרב פלם, אין לו מה להראות את זה בכפר. הוא צריך לנסוע לעיר. בעיר גרים אנשים, רופאים, עורכי דינים, גרים אנשים שמבינים בתמונות, הם יקנו את התמונות, מזה יהיה לו פרנסה. הוא הולך לעיר, כמה באו? 1,000 איש,
500, 1,500, כמה באו לתערוכה? קנו 20 תמונות. אבל אף אחד, קנו לא נעשה מפורסם. באו לגלריה, קנו כמה תמונות. אבל הוא אומר, אם הוא רוצה להיות בעל פרסום עולמי, אין לו דרך אחרת, אלא להגיע לפריז. בפריז הוא אומר, שם מרכז האומנות של העולם, יש שם את הלובר, כל התמונות של העולם, יש פיקאסו, יש כל מיני מומחים לציור, גרים שם, מפורסמים התמונות שלהם. אם שם כל הציירים במקום, בתערוכה שהוא יעשה שם, יגידו לו שהוא צייר מומחה, זה סימן שהוא צייר מומחה. אומר הרב פלם יסוד נפלא, כאשר היה הקדוש ברוך הוא עושה את המופת הזה בארץ שאף אחד לא יודע מה זה כישוב, אז כל אחד היה אומר, מה אתה מתפלא? ראו דם, ראו נחש, נעשה ממתי נחש, שחררו את בני ישראל. אמר הקדוש ברוך הוא לא. אני שולח את המכות דווקא במצרים שעליהם אומרת הגמרא, 10 קבים של כישוף ירדו לעולם, 9 נטלה מצרים. חז"ל פסוק שמופיע בנובי, ותרב חוכמת שלמה מכל חוכמת מצרים. מצרים הייתה מרכז החוכמה ומרכז הכישוף של העולם. אומר הקדוש ברוך הוא, בוא ותראה, שלא תחשוב שהאנשים האלה היו פלחים. האנשים האלה היו אנשים שהיה להם מומחיות בכישוף. הם יכלו לקחת מטות ולעשות מהם נחשים. נכון, זה לא חי, אבל ידעו לעשות נחשים. יכלו לקחת דם, להפוך אותו מים, להפוך אותו לדם. נכון, זה לא דם, זה רק נראה, זה רק צבעוני כאילו, כי אם תכניס בתוכו דגים, הדגים לא ימותו, זה רק מחזה עיניים, אבל הם יודעים לעשות. הם יכולים לעשות צפרדע, נכון, הצפרדע לא חיה, אבל הם יודעים לעשות צפרדע. אם אותם אומנים שנמצאים במצרים, מרכז הכישוף של העולם, הם אומרים אצבע אלוקים היא, כאן כולם מודים שאין כמו הקדוש ברוך הוא. אומר הרב פלם, זאת הייתה המטרה, שעשו את הכישופים האלה דווקא במצרים. למה? למען תדע כי להשם הארץ, ולמען ספר שמי בכל הארץ, ולמען תדע כי אין כהשם אלוקינו. אם שם במקום הזה, באים המחשפים האלה, בלעם ויאנוס וימברוס, ואומרים, תשמע, קינים זה אצבע אלוקים. מכאן המהלך ברור. כאן כל מצרים כבר ידע שאין כמו הקדוש ברוך הוא. בא אור החיים הקדוש ושואל שאלה עצומה. הוא הולך שלב אחרי שלב במכות ושואל שאלה נפלאה. במכת דם הוא לא מבקש בקשות. הוא לא מבקש ממשה שיקח, למה? יש לו מים בבית. מכת צפרדע הוא מבקש, הוא מזכיר, עתירו לשם, תתפללו. מכת קינים הוא לא מבקש. מכת ערוב, פחד אלוקים. קדוש ברוך הוא שולח את כל הבהמות, כל החיות, הכל מגיע למצרים, כמויות אדירות של בעלי חיים. עם האדמה אשר הם עליה, אומרים חז"ל, כל אחד עם האקלים שלו, אדמי השדה עם האקלים שלו והדוב עם האקלים שלו, כי דוב צריך שיהיה לו יער כדי שהוא יוכל לטרוף, כמו שאומרת הגמרא במסכת סוטה, כאשר יצאו שניים דובים מן היער לטרוף את הנערים האלה שבאו וטענו דברים כנגד אלישע, קדוש ברוך הוא סידר שיבואו גם דובים וגם יער, כדי שיהיה להם ביטחון לתקוף. בא מכת הרוב, נגמרת מכת הרוב, מיד הוא שואל, רבותיי, הוא קורא למשה ולאהרון, רבותיי, לכו תזבחו, אני מוכן. מה קרה? אני מוכן, אבל בבקשה, רק כאן במקום. לא לצאת מחוץ למצרים. ויאמר משה, לא נכון לעשות כן, כי תועבת מצרים נזבח להשם אלוקינו, אין נזבח את תועבת מצרים לנהם ולא ישכלונו? לא. דרך שלושת ימים נלך במדבר, וזבחנו להשם אלוקינו כאשר יאמר אלינו. אנחנו נלך לשלושה ימים. למה הוא שיקר אותו? זה עוד שאלה. למה הוא מלכתחילה לא אמר? אנחנו רוצים ללכת הביתה. למה הוא אמר לו רק שלושה ימים? זה נושא לשיחה בפני עצמו. אבל זה מה שכתוב. שואל האור החיים הקדוש, מה קרה? בקינים הוא לא מבקש, בערוב הוא כן מבקש. אחרי מכת ערוב, מגיע דבר. כל הבהמות במצרים מתות. אין בהמה אחת שנשארה. אחד לא. הוא שולח לברר, אומרים לו, תשמע, במצרים כל הבהמות מתו, ולבני ישראל לא מת עד אחד. אומרים חז"ל במדרש, מה זה בני ישראל לא מת עד אחד? אפילו הזקנות שבבהמות, היו שם בהמות שכבר הגיעו לגיל 120, כבר נגזר עליהם שהם ימותו מזקנה. השבוע האריכו להם חיים, אמרו, אתם השבוע אף אחד לא מת. שבוע בלי עבודה לחבר'ה קדישה, לא מתים עכשיו. כדי שפרו ידע שהשבוע לא מת מבני ישראל. אם היה אחד מת מזקנה, היום אומרים לו, תשמע, אבל הוא בן 120 הפרה הזאת.
אומר, לא משנה, מתו גם אצל ישראל. אמר הקדוש ברוך הוא, אצל ישראל אחד לא ימות. נגמרת המכה, הוא לא שולח למשה, אומר, בבקשה תתפללו. אין, אז אין, אז אין בהמות. לישראל יש, אם אני ארצה אני אקח מהם, אני אקנה מהם, הוא לא דואג. נגמר מכה דבר, מכין מכת שכין. שכין כולם מתגרדים, לא אכפת לו, הוא לא שולח לקרוא למשה. הוא מתגרד, כולם מתגרדים, אחד מגרד את השני, כמו שכותב החופץ חיים, חגיגה שלמה. מתגרדים שימשיכו להתגרד, זה לא אכפת לו. מגיע מכת ברד, זה המכה שאנחנו מסיימים איתה את הפרשה, שולח פרעה לקרוא למשה מהר, חטאתי הפעם, הוא מתחיל להגיד אשמנו, פעם ראשונה שהוא מזכיר שהוא לא בסדר, חטאתי הפעם, השם הצדיק, ואני ועמי הרשעים. יש כאלה שקוראים את זה לא ככה. השם הצדיק ואני ועמי הרשעים. שני צדיקים יש. הקדוש ברוך הוא ואני, שנינו צדיקים. העם שלי הוא לא בסדר. פתאום אשמנו בגדנו. מה הוא מבקש? עתירו אל השם בבקשה, תתפללו לקדוש ברוך הוא. ורב מיות קולות אלוקים וברד. והשלחן, רק שיפסיק את הבומבות האלה. פחד אלוקים, איזה בומבות עושים הברד הזה. תבקשו ממנו שיסלק את זה. הולך הברד, בראבו. שואל הרוחיים הקדוש, פרק ח' פסוק ד', מה זה, מה זה? פעם כן, פעם לא, פעם הוא מבקש. מה הקריטריון של פרעה שהוא מבקש שיקחו ממנו את הצרה? מכת הרבה, שבוע הבא בעזרת השם, פרשס בוי, מכת הרבה, הוא לבד אומר, בבקשה ממכם, תסירו מעליי את המוות הזה. מכת הרבה היה בשבילו מוות. למה מוות? מה קרה? מה הרבה? הרבה דווקא זה היה המכה הכי נחמדה שיכולה להיות. מה זה מוות? אומרים כמה מפרשים, מביא כאן בעל הטורים, שהמכה היחידה שלא עבדה בשבת הייתה מכת הרבה. כתוב וינח הרבה, וכתוב וינח ביום השביעי, כל מכה הייתה שבעה ימים כולל שבת. המכה הזאת הייתה מכה רק שישה ימים. יום שישי הפסיק המכה. אמר פרעה, תשמע, אני מוכן להכל, אבל לא מכות שחרדים ייכנסו למצרים, זה לא. מה, שבת לא עובדים, לא, הכל לא מוכן, רק לא חרדים. מכה חרדית זאת, עובדת רק שישה ימים שבוע, הוא לא מוכן. זה בדילתא דבדיחותא. אבל מה שהאמת היא, התשובה פשוטה מאוד. במכה הזאת נגמר לפרעה כל האוכל, אין לו יותר מה לאכול. במכת דם הלכו הדגים, אין יותר דגים, הוא רוצה נסיכה לנילוס, אין נסיכת הנילוס. הוא רוצה חריימה, אין חריימה, אין. אין מה לאכול, נגמר. אז מה אוכלים? באים לפרום לאדוני, אין מה לאכול, הלכו דגים, אין נסיכת נילוס. אומר, חבר'ה, תפסיקו לצעוק, יש מספיק בהמות, יש פרות, יש כבשים, תעשו על האש, מה הבעיה, תאכלו שוורמה. מגיע מכת דבר, אין גם בהמות יותר, אמרו לו פרות, אין מה לאכול. חבר'ה, תפסיקו לילל, שעת חירום, אתם רואים, מכניסים עכשיו מכות. כולם צריכים להיות חזקים, להדק חגורות, נאכל עכשיו רק פירות. מה קרה? צמחונים תהיו כמה חודשים. יש ברוך השם, יש תפוזים, יש תפוחים, יש קיבי, הפרסמון, יש הכל על העצים. בא מכת ברד, חיסלה גם את התפוזים, אין מה לאכול. באו לפרעה, אמרו לו, אין מה לאכול, אומר, תפסיקו לצעוק. הברד לא שבר את הקוסמת, את החיטה ואת הקוסמת. לא נוקו, אומרת התורה, כי אפילות אינה. יש חיטה, יש קוסמת. נתחון את החיטים, יהיה ברוך השם מה לאכול, חיטה וכוסמת. נתחן, נעשה עוגות, יהיה לחם. ברוך השם אפשר לאכול לחם ועוגות. הגיע מכת הרבה, הרבה אכל את כל העשב שנשאר עוד, אז גם זה לא היה. אז מה אוכלים? הרבה. התימנים, יש להם סימנים איזה הרבה מותר לאכול. תימנים אמרו לי כמה שהם אכלו פעם הרבה. התימנים הוותיקים שבאו מתימן יודעים בדיוק איזה הרבה לאכול, וזה הם אוכלים. עושים את זה, אומרים לזה, כטעים כמו צ'יפסים דקים. אוכלים את זה אצלי, מי שאמר לי, אומר, אתה יכול לאכול 50-60 חתיכות. לא אכלתי ארוחת צהריים בגלל זה. הוא אמר, אתה אוכל 50-60 חתיכות, זה מוקח טעים, אתה עושה את זה, הוא הסביר לי איך עושים את זה, וזה דליקטס. דליקטס ממש. פרעה אמר למצרים, רבותיי, הרבה אוכל, אז אין כיתה וכוסמת. אבל תיקחו הרבה, תתפסו אותם, תכניסו אותם בתוך ארגזים, יהיה לכם אחרי זה, תעשו על האש, תעשו הרבה בטעם חצילים, הרבה בטעם כבד, תעשו הרבה בטעם, תעשו הרבה ערבי, תעשו, יש כל הרבה סיני, לא חסר מה לעשות.
תעשו הרבה. שמעו בכל פרו, כל אחד עשה הרבה הרבה. מלא הרבה. באותו רגע שהמכה הזאת נגמרה, כתוב בתורה, לא נשאר הרבה אחד בכל גבול מצרים. אומרים חדל על איפה שגם אלו שהיו בתוך הקופסאות שימורים. הלכו המצרים, סגרו אותם בתוך קופסאות של טונה, במבצע של שקל 99. ופתאום הקופסאות מתחילים לעוף. נגמרה המכה, קופסאות עפים באוויר. נמלטו, לא נשאר הרבה אחד בכל גבול מצרים. אין יותר הרבה. קורא מהר פרעה למשה ואהרן, אומר, רבותיי, הסירו מעלי את המוות הזה, אין יותר אוכל. מגיע מכת חושך, הוא לא קורא להם. כשמגיע משה רבינו פעם אחרי מכת חושך, אומר, אוי ואבוי לך אם תבוא לפה עוד פעם. אני ארוג אותך אם תבוא לפה עוד פעם. שואל החיים הגדול, חכם גדול, אם אתה היית יכול להרוג אותו, למה לא הרגת אותו עד עכשיו? מה אתה מאיים? כלב נורח לא נושך. אני ארוג אותך, בוא תהרוג אותי עכשיו, למה אתה חכה אם אני אבוא עוד פעם? ברוך השם, אני באתי לפה 9 פעמים, היה דובים והריות ומחשים, כל מה שאתה רוצה, כולם עמדו בבדחים ככה, נו מישהו יכל להרוג אותי? אני באתי אליך, תרצה או לא תרצה, הלכתי אחריך אפילו ליאור בשעה שעשית שם כבונס. לא הצלחת למנוע ממני שום איפה שהלכת אני אחריך. אז מה אתה מבלבל את המוח הזה? תהרוג אותי. אתה יכול להרוג, תהרוג עכשיו. מאיים גדול. בא אור החיים ואומר יסוד נפלא. ומהיסוד הזה אנחנו רוצים להגיע לעבודת השם שלנו. אומר אור החיים יסוד. פרעה בשעה שהוא לא הרגיש שהוא הולך למות, הוא לא קרא למשה. מתי שהוא הרגיש שהוא נמצא בסכנת חיים, אז הוא קרא למוישה רבינו. מה קדם? הוא אומר, ברוך השם, יש לו מים ושפע. יש לו מים, לא חסר לו מים, בארמון שלו היה מים, אז הוא לא קרא למשה. מכה צפרדיה, שהצפרדים התחילו לנסוע לו בתוך הקיבה, לא חזור, וכל פעם שהוא רוצה לאכול משהו, קופצת לו צפרדיה החוצה, הופ! הוא רוצה לטעום משהו, ואחד יוצא לו מבפנים, הוא לא יודע אם זה יוצא או נכנס, שם היקדים קון אלווישס. ואז הוא מתחיל להיכנס אל החצי חנק, אז הוא אומר, תעשה טובה, קח את זה ממני, זה הולך להרוג אותי. מכת קינים, אומר אור החיים הקדוש, רק התגרדו. הוא אומר, מתגרד, לא מה אכפת לו? התגרד, יש לו ברוך השם מספיק אורזים, יש לו מספיק עובדים שיגרדו אותו מכל הכיוונים. אין לו עם זה בעיה. מגיע מכת הרוב שכל הפילים והחיות וכולם באים, וחז"ל אומרים שהייתה איזה חיה שהייתה פותחת דלתות, גם מי שנכנס לתוך החדר האטום וסגר על עצמו את הדלת ששוקלת חצי טונה, וכדי להיות סגור בפנים שלא יבואו דיפילים, כתוב בחדר הייתה איזה חיה סילונית, אני חושב שמה, הייתה נכנסת, פותחת דלתות, חודרת מיד הבית, ונכנסת דרך החדר האטום, שום דבר לא עמד בעדה. אמר פרעה, אני חסר לי, כנסו לי דובים הביתה, פילים הביתה. פיל נכנס אליי הביתה, תופס אותי עם החדק, עושה לי שולמה לחם, הוא רק מריח אותי, אני נשאב בפנים, 60 סנטימטר. מה? מי? תיקח בקשת, אני מוכן הכל, אל תצאו מפה, הכל הוא מוכן. אומר נגמר, המכת הרוב, הגיע שכין, מתגרדים, אומר בסדר, מתגרד לא מתים, לא קורה כלום. אומר באותו רגע שהגיע ברד. ברד הוא אומר, זה היה קולות וברקים, הוא פחד שהקדוש ברוך הוא הולך להפוך את מצרים כמו סדום ועמורה. העתירו לשם, אני מוכן לשלוח. הרבה הוא אומר, אין מה לאכול, אז הוא גם כן צעק. מכת חושך הוא אומר שאף אחד לא מת מזה. נכון, 3 ימים לא זזו, אבל לא מתים מזה. אז הוא לא ביקש. אומר החיים, הכלל הוא, תמיד תדע, איפה שפרעה הרגיש שהוא הולך למות, כאן הוא פנה לקדוש ברוך הוא. אם הוא רגוע לא הולך למות, הוא לא פנה. עד כאן דבר נפלא של אור החיים הקדוש. רבותיי, אני רוצה לעמוד על נקודה. המהר"ל כותב, התורה נקראת תורה מלשון הוראה. התורה זה ספר הוראות. אנחנו מצווים לזכור את יציאת מצרים, מזכירים את יציאת מצרים פעמיים ביום, בקריאת שמע, מזכירים את זה בתפילה עוד לפחות 10 פעמים, בשחרית, ואחרי זה בערבית. ברוך השם, מזכירים את יציאת מצרים, שבת זך לעץ מצרים, חגים זך לעץ מצרים, ציצית למצרים, תפילין מצרים, הכל מצרים, איפה שאתה זז אתה מוקף במצרים. יסוד האמונה זה מצרים, כמו שכותב הרמב"ן בסוף פרשת שבוע. המהר"ל כותב שהתורה זה מלשון הוראה, זה ספר הוראות. האדם מסתכל על המכות שהקדוש ברוך הוא היכה את המצרים במצרים, אומר, בסדר, היכה אותו מכות. סיפורים יפים, מכות יפות, נהדרות, הכל בסדר, כל מכה באה ללמד אותנו לחיים, זה נושא שאני חושב שפעם דיברנו עליו. אבל מה זה נוגע לנו, מה פרעה הזה בא ללמד אותנו? בא רב לייב חסמן,
בתחילת הספר שלו אור יעל בחלק א', ואומר יסוד נפלא. אם אנחנו היה יוצא לנו כאנשים פרטיים, לא כיהודים, היה יוצא לנו בתור אנגלים שנמצאים במצרים במסגרת האום, יש לנו שם שגריר אנגליה במצרים, יושב במצרים, היות והוא לא מצרי אז הוא לא חוטף מכות, ניקח רק כדוגמה כמשל, אבל הוא רואה מה נעשה במצרים, אורח יאור מסריח, מסריח, אי אפשר לצאת, כל הזמן פסטוקס עושים לך מתארי אוויר, אי אפשר להסתובב, מכה אחרי זה צפרדעים, קופצים מיליארדים של צפרדעים במצרים, נכנסים ימינה מקרקרים, אי אפשר לישון, תדליק מזגן, אי אפשר לישון, רעש עצום. נגיד שהוא אוטונומיה, לא קורה לו שום דבר, הוא היות והוא אנגליה, אז הוא לא קורה לו כלום. אני רק מביא כדוגמה, כמשל. הוא רואה, מסתכל מהחלון, הוא רואה כל אחד מתגרד, קינים, הוא רואה כולם רוקדים באמצע הרחובות. מקרסטך, הגן סנטוג, אומר, כולם מתגרדים. מסתכל מהחלון, תגיד, הוא נורמלי הבן אדם הזה? הוא שואל את האנשים, מה הולך? הוא אומר, שמה, באו לפה שני חבר'ה, משה ואהרון. משה הגיע לפה, נכנס לארמון, אמר לפרעה, הולכים לחטוף מכות. והוא חוטף וחוטף, אנחנו סובלים, הוא לא מוכן להיכנע, לא מוכן. אומר, סדרו לי פגישה איתו, סדרו לי פגישה. אומר אברלייב חסמן, אומר, תגיד, אם היה בן אדם נורמלי, ניגש לפרעה, אומר, תגיד, אתה לא נורמלי? אתה לא נורמלי? עם שלם סובל בגלל שטויות שלך? תשחרר אותם, לאיפה הם רוצים ללכת? 3 ימים להקריב קורבנות. תן להם ללכת לשלושה ימים, מה הסיפור שלך? בוא תצא לרחוב, תראה, עם שלם מתגרד. אין כבר קירות על מה לגרד. כולם מגרדים. מה תפסיק כמטורף, אתה לא נורמלי? כן, כן, אני לוקח את זה לתשומת ליבי. כן? אולי במכה הבא אני אשחרר. מגיע הרוב, נכנסים לו פילים, עריות, אומר השגריר בחלון, אומר, זה לא נורמלי, תראה מה הולך פה. ג'ונגל, עריות ודובים וברדלסים ודבר, כולם זורמים בכמויות. הוא לוקח, זה מתחיל להסריט, שיהיה לו מזכרת. אחרי 2 מכות נוספות, הוא ניגש אליו, אומר, תגיד, אתה באמת לא נורמלי? אמרת לי שתחשוב, תראה מה הולך כאן. לא אכפת לך כמה שהעם סובל? לא אכפת לו. שואל רב לייב חסמן, מה אנחנו היינו אומרים לפרעה? תשמע, אתה מטורף, אתה לא נורמלי. אומר רב לייב חסמן, מה אנחנו נעשה אם יגידו לנו שבכל בן אדם יש לו פרעה קטן בתוכו? כל בן אדם, כמה שהוא לא נורמלי, וכל בן אדם יש איזה לא נורמלי קטן בתוכו, קוראים לו פרעונון. פרעונון. אתם רוצים לראות? זה גמרא. הגמרא במסכת קידושים בדף חף דנה לגבי הסדר של פרשת בהר. פרשת בהר מתחילה באיסור של עבודה באדמה בשביעית, צריכים להפקיר את האדמה, הסחר בפירות שביעית, אחרי זה התורה עוסקת במחירת שדות, אחרי זה במחירת בתים, אחרי זה האדם שמוכר את עצמו לעבד, יש שם איזשהו סדר מסוים. שואלת הגמרא במסכת קידושין, רש"י מביא את זה שם, למה הסדר הזה של הפרשה? אומרת התורה, אדם סוחר בפירות שביעית, סוחר, התורה אוסרת לסחור בפירות שביעית, הם הפקר. הוא סוחר בפירות שביעית, מוכר אותם, אומרת התורה, תשמע, אם אתה סוחר בפירות שביעית, אתה יודע מה יהיה הסוף? אתה תאבד את הממון שלך. אתה שם בבורצה 1,000,000 שקל, אתה לא תראה את זה יותר. הוא מאבד את 1,000,000 שקל, אומר לו, אמרנו לך, תפסיד את 1,000,000 שקל. אומר, מה הקשר בין זה לזה? מה הקשר? בגלל שאני מוכר קיבי מהשמיטל, לכן הלכתי 1,000,000 שקל? מה הקשר? הנה, אתה רואה אחד אחר, שם בבורסה, ברוך השם הרוויח, שם את זה בדלק, יצא לו משם, ברוך השם, גז. אמרנו, ברוך השם, מניה, אתה ב-30% ב5 דקות. ברוך השם, בכל מקום היום גז בארץ, ברוך השם. נו, אז מה אתה מספר לי סיפור? אמר, אתה הפסדת, אמרו לך מראש תפסיד. אמר, נכון, הפסדתי, אבל מה זה קשור לשמיטה? זה קשור לזה שהשקעתי במניה, לא נכונה. אומר, חבר'ה, תפסיקו לבתם להכעיס אותי, אבל יש לי ברוך השם עוד 6 דירות בתל אביב, כל דירה מכניסה 2,000 דולר, יש לי 12,000 דולר. אמרנו, ברוך השם, אני רגוע, אין 1,000,000 שקל, אבל יש לי הכנסה, ברוך השם, נכנס כל חודש 50,000 שקל, אני רגוע. בסדר, ככה זה, אתם לא מבינים במסחר. מסחר פעם, עולים פעם, יורדים, זה כמו אקג, עולה, יורד, עולה, יורד, בסוף, מי שהכל אצלו ישר הוא מת. ככה זה במסחר. יופי. הוא הולך, בא אליו, מישהו אומר, אדון דוד,
אולי תקנה, יש איזה שטח להפשרה, עוד חודשיים, שלוש, עומדים לדון עליו, יש לנו קשרים, שמענו בוועדה הבין משרדית, הולכים להפשיר את זה משטח חקלאי, זה הופך להיות עוד מעט שטח, שטח לבנייה, כל דונם, עכשיו 20, 30, 40, 50 אלף דולר, עוד מעט זה כמו הכי שמח, לחמניות, 700 אלף שקל רק הקרקע בלי פיתוח, משהו יותר מן הכלל. בוא תשקיע. הולך לבנק, לוקח הלוואה של מיליון שקל, משעבד, או 2 מיליון, משעבד את הדירות שלו, קונה את הקרקע, ממתין שיפשירו לו. עד עכשיו זה עוד בהקפאה. הוא צריך לשלם, אומר, אין לו מה לשלם. תמכור את הדירות, אומר הבנק. אין לו ברירה, הוא מוכר את הדירות. נשאר לו שטח כפוא. מה הוא אמרו לו? אמרתי לך, אל תסחור בפירות שביעית. אתה רואה שמי שסוחר בפירות שביעית מפשיר את הבתים שלו. מה הקשר בין זה לזה? מה הקשר? מה אני יכול לעשות שהתחלפה הממשלה והוועדה התחלפה ובגלל זה לא הפשירו? מה הקשר בין זה לבין שביעית? אין קשר. עובר את התהליך הבא, לבסוף מוכר את ביתו, לבסוף מוכר את ביתו, לבסוף מוכר את עצמו, אומרים חז"ל. בכל דבר יש לו תשובה. זה לא קשור לעניין הזה, זה קשור לדברים אחרים. אומר רב לייב חסמן, אל תחשוב שפרו מטורף. פרו היה לו לכל דבר תשובה, לכל דבר היה לו מענה. גם ישנם יהודים כשהם לא רוצים להשתנות, הם נתפסים בפוקוס של דבר מסוים, זה לא ישנה אותם. מהדברים הנפלאים האלה של רב לייב חסמן, הגעתי לרעיון מאוד יפה, שהרעיון הזה באמת פותח לנו פתח עצום להבין כמה וכמה יסודות בדברי חז"ל. ישנם בני אדם שאתם ודאי מכירים אותם, נפגשתם, אתה פוגש בן אדם שנמצא בשעת מצוקה, והבן אדם הזה אומר לך, תשמע, אם רק הקדוש ברוך הוא היה עונה לי עכשיו בצרה שלי, אני מתחיל לשמור שבת, שמיטה, טהרה, הכל, רק הקדוש ברוך הוא רק עכשיו עונה לי, מוציא אותי מהצרה ואני נחלץ ממנה, אני הופך להיות בן אדם אחר. אתם ודאי מכירים כאלה טיפוסים, רק אני עובר את המשפט, אם אני יוצא זכאי, כמנו הולך עם כיפה, דתי, הכל, שבת, הכל, רק שיוציא אותי מן הסבך. הוא יוצא מן הסבך, שום דבר לא, שום דבר לא. אנחנו מסתכלים עליו, הרי הבטחת, הרי הבטחת. הוא מחזל, בוא ותראה, אדם לא מתעורר מניסים, ניסים לא מעוררים אף בן אדם. דברי נביאים, כאשר נביאה הבעל והאשרה, 850 איש, אומר להם אליהו, רבותיי, בואו בבקשה, בואו, נקריב אנחנו קורבנות בהר הכרמל, נרד איפה תרש עד מן השמיים. עומד יהודי כמו חיאל בית האלי, שאומר לו יהושע, אם אתה תבנה את יריחו, בבן הבכור שלך, אתה תעשה חנוכת הנחת אבן פינה, בבן הצעיר שלך אתה תקבור את אחרון הבנים. הוא הולך, יוצא כתבן הפינה, ואבירם בכורו מת. חיאל, אמרו לך, אמרו לך, חיאל, אתה תתחיל לבנות את יריחו, הבן שלך ימות. תפסיק, אומר, מה אתה מדבר? מה, הוא מת בגלל יריחו? הוא מת בגלל שפעת מקסיקו. איזה יריחו? מה קרה לך יריחו? לא הגיע חיסונים בזמן. אז לא היה תקציב, הוא היה חולה, לא ידעו איך לטפל בו. מת, שפעת חזירים. מה הקשר בזה למקסיקו? מה אתה מדבר? מה זה יריחו? הוא קובר את הילד השני, אמרו לו, הלו, חיאל תזכור, הוא אמר, אתה תקבור את כל הילדים. מה אתה עושה? באמת, הילדים שלי מיתו בגלל יריחו? מה קרה לך? הבן השני נולד עם מום בלב, הוא נולד עם מום. מה אתה מתפלא שהוא מת? הוא גמר לחנוך את כל הבניין, קמה את יריחו, עשה טקס חנוכת הבית ברוב המדרת מלך, אחר מלך ישראל, קבר את אחרון הבנים שלו. יושב שבעה, זה עדיין לא מיהושע, זה לא מיהושע, הוא מת בגלל תאונת דרכים. תאונת דרכים, נסע עם אופנוע מהר מדי, מכונית נכנסה בו, מה הוא יכול לעשות? היו הרבה כרלורלים שמתו ככה, מתו, קורה, קורה. מה זה קשור ליריחו? אין שום קשר ליריחו, זה לא קשור ליריחו. מגיע אליהו הנביא לנחם אותו בילד האחרון, אחיו יושב שם, המלך ישראל. כי אותו אחיו, תגיד, הילדים שלו מתו בגלל יריחו? אומר לו, ודאי, מה חשבת? יהושע אמר בבחירו יסדנה, בצעירו יציב לתיה, מה אתה חושב, זה סתם דיבורים באלמה? שואל אותו אחיו, תגיד, אני לא מבין אותך. הקדוש ברוך הוא אמר, משה אמר בדבר השם, שמי שיעבוד עבודה זרה לא ירד גשם. הנה אני עובד עבודה זרה, הוא אומר, על כל הר בארץ ישראל יש עבודה זרה, אני לא מצליח להתקרב, הכל מלא שלוליות.
אומר לו אליהו, ככה אתה מנצל את רחמי השם, אני אבקש ממנו את מפתח הגשמים, אני עוצר עכשיו את הגשם לשלוש שנים. בחלוף שלוש שנים, כשלא היה מה לאכול בכלל בארץ ישראל, לא היה אוכל, אומר הקדוש ברוך הוא לאליהו, לך ויגלה אל אחיו ותגיד לו שאני הולך להוריד גשם. עומד אליהו ואומר, בואו נעשה ניסיון, נביאי בעל, נביאי אשרה, 850. רבותיי, בואו נראה, אתם טוענים שהבעל הוא באמת אלוהים שעונה אתכם. בואו ננסה. לוקח אליהו הנביא שתי פרים, שנולדו אצל אמא אחת תאומים, שגדלו על מראה אחד. אומר, רבותיי, אתם ראשונים, בבקשה, קחו איזה פר שאתם בוחרים. והם בוחרים את הפר, והפר לא רוצה ללכת. 850 איש, אומרים חז"ל בדברים רבה בהתחלה, מושכים אותו והפר לא הולך. 850, תפתחו עיניים, תסתכלו רבותיי, פר לא מוכן ללכת איתכם. ראיתם פעם פר לא מוכן ללכת? ניגש אליו אליהו, אומר, פר, תלך איתם, לך איתם. הפר פותח את הפה ואומר, אני לא הולך איתם. למה פר? אז אתה רוצה להקריב אותם לעבודה זרה? אני אלך לעבודה זרה? אח שלי יהיה מוקרב לשם השם ואני לעבודה זרה? אני לא הולך. אומר לו אליהו, כשם ששם שמיים יתקדש על ידי אחיך, ככה יתקדש על ידך. לך איתם. אומר לו הפר, אני לא הולך. אתה רוצה? תרים אותי, תיתן לה. אני לא הולך ברגל שלי, לא מזיז רגל לעבודה זרה. תופס אותו אליהו, מרים אותו, מוסר אותם בידם. אתם יודעים מי אלה שני הפרים האלה? תפתחו חסד לאברהם, הסבא של החידה כותב, לאחד קוראים דתן ולשני קוראים אבירם. אלה שני הפרים. אבירם שהיה אביר יותר, הוא לא רצה ללכת לעבוד עבודה זרה. שם דתן ואבירם הגיעו אל תיקונם, בהר הכרמל. מוסר אותם ביד הנביא הבעל והשרה, הם נשחט הפר, שמים אותו על המזבח. רבותיי, עומדים 850 איש, רואים את אליהו מדבר עם הפר. הלו פר, למה אתה לא הולך? אני לא הולך עם המנובלים האלה. אתה רואה פר מדבר, תגיד, אתה לא מתעלף על המקום? מתעלף, פר מדבר. שום דבר לא. מנהל מסע ומתן, גומר את המסע ומתן, בבקשה, מרים, מוסר אותם מידם, שוחטים אותו, שמים על המזבח. הלו, תרד אש מן השמיים. למטה הם הכינו את חיאל בית האלי, אמרו לו, שאנחנו צועקים, תדליק ברנר. בינתיים מסכן, הוא התפגר שם למטה. צועקים, הלו, אלוהים עננו, לא עונה. אומר להם אליהו, מה אתם צועקים? ארבע אחרי צהריים עוד יושן עכשיו. האלוהים נרדם, מה קרה לכם? אחרי צהריים עכשיו, זה שלב שטונדה. תנסו חמש, לא עכשיו, זה מוקדם, אולי הבחור עוד יושן. צועקים, צועקים, זה לא עונה. אליהו רואה שהחמה עומדת לשקוע, לוקח את הפר, שוחט, שם על המזבח, מבקש, ריבונו של עולם, ענני השם, ענני. על מה הוא מבקש? ענני שתרד אש מן השמיים, וענני שלא יאמרו מעשה כשפים. הם רואים אש יורדת מן השמיים, הם רואים מה קרה עם הפר, הם רואים שחיאל בית האלי מת. מישהו השתנה, מישהו חזר בתשובה? אף אחד לא. אליהו צריך לקחת את כולם ולשחוט אותם, כל ה-850 איש. מניסים אף אחד לא משתנה. עומד יהודי גדול, ירובעם בן נבט, יהודי גדול, הקדוש ברוך הוא אומר לו, חזור בך אני ואתה ובן ישי נטייל בגן עדן. ירובעם בן נבט מקים שני עגלים, אחד בדן ואחד בבית אל. הוא עומד על המזבח ומקריב קורבן לפני העגלים שלו. מגיע אליו עידו הנביא ואומר לו נבואה בדבר השם. שומע ירובעם את הנבואה, היא מכניסה אותו לכעס. הוא שולח את ידו לתפוס את עידו, פתאום שיתוק, הוא לא זז. הוא לא יכול לזוז, ואז הוא פונה לעידו הנביא, תעשה טובה, חל נא את פני השם אלוקיך, תתפלל לקדוש ברוך הוא שהיד שלי תחזור לעבוד. עידו מסתובב, אומר שירה מלש מימק עם כוסיך השם, מסקי לדוד בלוי שומר את תפילו. הוא גומר את התפילה, הופ, היד משתחררת. הוא בודק אם באמת זה עובד, זה לא סתם איזה תרגיל, עובד, הנה זה, הוא מסובב את הידם, הכל חזר לעבוד. אומר המדרש, בוא ותראה, מדרש תנחום הפרשת קיטיס אורות דבר. כשהוא הקריב לעבודה זרה, הקדוש ברוך הוא לא שיתק אותו. מתי הוא שיתק אותו? שהוא נגע בנובי. עשה לו שיתוק, חוזר את היד. אומר הנובי שם במלוכים, ידו חזרה אליו וישב ידו כבראשונה. מה זה וישב ידו כבראשונה? מה בראשונה עומד ומקטיר לעבודה זרה, בשנייה חוזרת לך יד, היית משותק. רצית להרים יד על הנביא, התייבשה לך יד, נשתחרר השיתוק, מה אתה צריך לעשות?
סליחה, אם היד הזאת השתחררה, סליחה, אשמנו, בגדנו, גזלנו, עוד מטוס, נדפוק! מה הוא עושה עם היד הזאת? הולך, ממשיך לעבוד. אתה ראית שהנביא שלט על היד שלך. השתנית? לא אומר, מה קרה? מה אתה מתרגש? למה פרו השתנה? כל זמן שהיו לו צפרדעים וברד בתוך הבית, הוא אמר, תתפללו, אני משחרר אתכם. ברגע שהיד שלו השתחררה, הוא חוזר בחזרה כמו מקודם. פרו הוא לא משהו בלעדי. פרו היו דברים מעולם. רבותינו אומרים לנו, שידע לך ממעשה ניסים, אנשים לא משתנים. יש גמרא במסכת סנהדרין סמכי. סמכי עמוד ב'. שואל טורנוס רופוס הרשע את רבי עקיבא. תגיד לי, למה אתם שומרים שבת? מה יש בשבת הזאת שאתם שומרים אותה? מה יום מיומיים? שואל אותו רבי עקיבא, ומה דבר שבגוברין? תגיד לי, מה אתה מיוחד? מה יש לך? מה פתאום מכבדים אותך? שואל אותו רבי עקיבא, אומר לו, מה אתה מדבר? הקיסר אמר שיכבדו אותי. הבוס שלי, הבוס שהקיסר של המדינה, הוא ציווה לכבד אותי. אומר לו רבי עקיבא, הבוס של העולם ציווה לכבד את השבת. אומר לו טורנוס רופוס, ומי אמר לך שהיום זה שבת? אולי היום זה יום שלישי, מאיפה אתה יודע שזה שבת? בהחלטת שזה שבת, אולי זה מחר. אמר לו, יש פשוט בדיקה מאוד פשוטה. יש נהר שנקרא סמבטיון, לא עובד בשבת. אם אתה יודע להוריד באוב, להוריד נשמות באוב, תבדוק, אף נשמה לא יורדת בשבת. באוב נשמות לא יורדות. אתה רוצה עוד ראיה? לך לקבר של אבא שלך, הוא אומר לו. קבר של אבא שלך שישה ימים יוצא משם השן. בשבת אין משם השן. אמר טורנוס רופוס, אתה צוחק על אבא שלי, לא רוצה לדבר איתך. מה התשובה? שאלת מה יש ביום הזה, הבאתי לך ראיה. תפתחו מדרש רבה, פרשה י' ספר בראשית. טורנוס רופוס שמע את רבי עקיבא, הוא לא רצה להגיד לו, אני הולך לבדוק את זה. הוא אמר, תשמע, אני לא יכול לבדוק סמבטיון, לא יודע איפה זה נמצא. אבל אוב, אני יודע. יום ראשון הוא מוריד את אבא שלו, יום שני הוא מוריד את אבא שלו, שלישי, בבוקר הוא מוריד, אחרי צהריים אולי סגור, אבל שלישי, הוריד אותו. רביעי גם יורד, חמישי גם, שישי גם. הוא בא בשבת, מנסה להוריד את אבא שלו באוב, ולא יורד. יום ראשון, אבא שלו יורד, אומר, אבא, קראתי לך בשבת, למה לא באת? אומר, שבת, מה שבת? שבת, אתה נורמלי בשבת, שבת כולם נחים. אומר לו טורנוס רופוס, מה נחים? מה, אתה התגיירת אחרי שאתה מת? מה זה נחים? אתה התחלת לשמור שבת אחרי שאתה מת? אומר לו, מה קרה לך? בשמיים, בשבת, חופש. אמר לו, מה חופש? למה אתם עובדים שם כל השבוע, שבשבת אתם צריכים חופש? אמר לו, כל השבוע אנחנו נידונים, בשבת לא נידונים. אז טורנוס רופוס יודע מתי זה שבת. אם האוב לא עובד, היום שבת, אז הוא יודע. הלך לקבר של אבא שלו, וראה שלא יוצא עשן. אז הוא יודע ששישה ימים יוצא עשן, שבת לא. אז מה, טורנוס רופוס התגייר? ראה שהכל עובד, רבי עקיבא צודק, אבל הוא אמר לו, אתה צחקת עליו או שאני לא רוצה לדבר איתך יותר? למה אתה לא מתגייר? אמרת, הנה, הבאתי לך ראיות מה עובד שבת. לא מעניין אותו. אומרת הגמרא בברוכס דף י"ז, בוא תראה, אותם אנשים שגרים במטה מחסיה, אבירי לבנין, אומרת הגמרא, הם רואים איזה יקרא דאורייתא ישנם פעמיים בשנה, אחד לא מתגייר. אש יורדת מן השמיים באגרא דקאלה, בירחקאלה של חודש אודר בחודש אלול. אלפי אנשים סוגרים את החנויות, מתיישבים ללמוד, אש מקיפה אותם. מישהו מהם מתגייר? מזמינים צלם, עושים איזה פיקצ'ר, תקט פיקצ'ר, יופי. אש יש מסביב, יופי, בראבו, אש יפה. אומרים, מסתלמים ליד, לא קורה שום דבר. ניסים לא משנים את הבן אדם. הרב רבדה מביא לכך ראיה כל כך יפה מהפסוק האחרון במגילת אסתר. וישם המלך אחשוורוש מס על הארץ ויהיה הים, וכל מעשה תוקפו וגבורתו עליהם כתובים על ספר מלכי הימים למלכי מדי ופרס. שואל הרב רבדה, מה זה קשור שוישם המלך אחשוורוש מס על הארץ? מה זה קשור למגילת אסתר? מה זה קשור לניסים של מגילת אסתר? אם אתה רוצה לדעת אם הוא העלה מיסים או להוריד מיסים, תקרא בספר התקציב של 2012. מה אתה מסתכל, מגילה? הוא העלה מיסים. מה זה קשור? לך לספר מלכי מדי ופרס, שם תקרא אם הוא העלה מיסים, הוריד מיסים, תפתח את הפרוטוקולים ותבדוק. אומר הרב רבדה, כתוב בגוי מבילנה, על הפסוק והנחה למדינות עשה.
המן עשה הנחה, חשברוש עשה הנחה. זה עצמו נס בפני עצמו. חשברוש פרסי עושה הנחה. הנחה למדינות עשה. עושה הנחה, שואל הגויין מבין, מה קרה? מה פתאום עשה הנחה? מה קרה לו? פשוט מאוד, הוא לקח את אסתר המלכה, הוא לא ידע מאיזה עמי. היא שייכת לעם הזה, לעם הזה. שואלת אסתר, תגידי, מי את? לא יודעת. מה זה לא יודעת? איפה, מאיפה? היא לא יודעת. מה זה, אלצהיימר מאורים? מה זה לא יודעת? אתה לא יודעת. לא יודעת, מאיפה? לא יודעת. מצאו אותי, אספו אותי, יש לה כל התשובות. כי מרדכי ציווה עליה שלא תגיד. יהו, יש תשובה. מרדכי אמר לה לא להגיד. אומר אחשוורוש, אני יש לי טריק, אני אגלה מי היא. עושה הנחה לכל המדינות, יש לו 127 מדינות, עושה לכולם הנחה, מתחיל לקבל מכתבי תודה. לכבוד אחשוורוש היקר, מלכנו הערוץ והנעליו, כמה הערכנו אותך עכשיו לכבוד החגיגה הראשונה לשנת נישואיך, עשית לנו אחר 50%, יחי המלך לעולם ועד! בראבו. עוד מכתבים מפה, מפה, הוא חיכה למכתב שיהיה כתוב, לכבוד מלכנו אהוב הנערץ, תודה רבה, שהורדת לנו מיסים ולקחת את בת העם שלנו למלכה. פותח כל יום את המכתבים, שום מכתב לא מגיע, אף אחד לא אומר תודה רבה. הוא מנסה, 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 שום דבר, אין תודה, אף אחד לא יודע מי אסתר. נגמר המגילה, אומר הרב ברבדה, נגמר את המגילה משנת 3 עד שנת 12, 9 שנים. תראו כמה ניסים יש במגילה. אחשוורוש בשנת 3 למלכו השתגע, החליט להכניס את אשתו, היא לא באה, חיסלו אותה. אחרי שחיסלו אותה, בא המן, רוצה שהבת שלו תהיה ממונה, היא תהיה נשואה לחשברוש. היא שופחת עליו מים מלמעלה, היא מתאבדת, קופצת למטה ומתה. אחרי זה לוקחים את אסתר, אישה בת 70, ותהי נושאת חן בעיני כל אוריה. היא מתחתנת, נכנסת בתוך סיכון נפשות, המן הולך להשמיד את עם ישראל. היא נכנסת, משנה את הגזרה, הופך להיות מאבל ליום טוב, מססון לשמחה. כאשר סיברו היהודים לשלוט ביהודים ונהפוכו, במקום המן נהיה מרדכי, אסתר המלכה, יופי! משלוח מנות איש לרעהו מתנות לאביונים, בראבו! נגמרת המגילה, יושב המלך הזה, בשנת 12 למלכותו, בוא תעשה סיכום. תראה מה עבר עליך ב-12 שנים, תעשה ככה, תעביר לך מול העיניים, תראה מה קרה. אישה אחת איבדת, תראה במקום זה בא המן, רצה ככה, פתאום המן מת, מרדכי בא. תראה איך הכל מתנהל, תראה איך הקדוש ברוך הוא מוביל את העולם. אומר הרב ברבדה, הוא גומר את המגילה, מה עומד לו בראש? תשמע, הוא אומר, הפסדתי הרבה כסף מהסיפור הזה. הפסדתי הרבה כסף. עשיתי הנחה, אומר, אני צריך להחזיר את ההנחה. תגיד, מתשע שנים של כאלה מאורעות לא תפתח את העיניים, תגיד, תשמע, ריבונו של עולם, אתה ככה משגיח על עם ישראל, אני רוצה להתגייר? שום דבר, יושב האיש במרפסת אחרי 12 שנה, אומר, תשמע, הסיפור הזה של המשתה בשנת 3 עלה ביוקר. זה סיפור, אני מעלה מיסים. בא הבעל המגילה ואומר לך, תשמע, וישם המלך אחשוורוש, תראה איך הוא גומר את המגילה. מה מונח לו בראש? הפסדתי כסף! ישנם יהודים שיעברו הרבה ניסים, אבל יעברו ניסים, מה יעניין אותם? כמה כסף הם הפסידו? רבותיי, זה לא אחד ולא שתיים, זה חוזר על עצמו. התורה מספרת לנו על בלעם. בלעם הקדוש ברוך הוא נגלה אליו, בלק מזמין אותו לבוא לקלל. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תלך! אני לא הולך לקלל, אני אברך. אומר, אל תברך, אל תלך. לא, אני רוצה לברך. בדרך שאדם רוצה ללך, אומרת הגמרא מסכת מכות, מוליכים אותו, לך! אוי ואבוי לך, רק מה שאני אשים לך בפה, מה שתשים בפה. הולך עם האתון, מגיע למקום שאין מעבר, פתאום האתון פותחת את הפה. הלא אתון ריה, נוכרי אתונך אשר רכבת עליי מעודי עד היום הזה, אז כן נסכנתי לעשות לך כה? רבותיי, תנסו אתם לנסוע עם רכב, פתאום הרכב לא נוסע, אתה מרים מכסה מנוע, מתחיל לדבר, שלום לך אדוני. מה היית עושה? מדליק אורות חנייה ועוזב. מזמין את הרב בצרי שיתקע בשופר, ויוציא אותו משם. מה? מכסה מנוע מדבר אליי, מיד עוזב את המקום, שם משולש ובורח. הוא מתחיל לדבר עם החמור, כן, לא, לקחת, לא ידעתי, ראיתי, לא ידעתי שיש מלאך, יש מלאך, אין מלאך. גמרנו, הולך לקלל. הוא מגיע כבר לבלק, אומר, בבקשה, תעשה לי פה 7 מטבחות. מסתכל, אומר, אני לא רואה ברור, אפשר מה המקום אחר? הוא מתגע שם, לא פה, פה לא ברור, אפשר פה? עושה איתו קרוסלה בכל מדיין. מסתובבים, אומר, לא, לא רואה. אז אני מתחיל לברך, עומד, מה טוב עליך, כל משקותיך ישראל, מתחיל להתפלל, אומר לו, מלאק, מה אתה עושה? שכרתי אותך לקלל, מה אתה מברך? אומר, אני לא אמרתי לך למור.
מה שהשם ישם בפי, אותו ישמור לדבר. אומר לו בלק, לך הביתה מפה. לך מפה, הוא אומר. רציתי לתת לך כבוד, והנה אלוקים מנחה מכבוד, כל פה לא רוצה. לך מפה, אומרת התורה. ברך אל מקומך, אמרתי, כבד הכבדך, והנה מנחה השם מכבוד. והיה כאן בלעם, והיה שב אל מקומו, וגם בלק הלך לדרכו. שואלים המפרשים, מה? בשביל מה התורה כותבת את זה? כולם התפזרו לבתיהם בשלום. מה? בשביל מה התורה כותבת את זה? מה התורה להגיד לך דבר אחד? תשמע, אדוני. ההוא חמור מדבר, ההוא מנסה לקלל, כולם גומרים את הסיפור, כל אחד הולך הביתה, כאילו לא קרה כלום. במקום שבלעם יקום, יגיד, תשמע, יכול להיות כזה נס, אני מנסה לקלל, לא הולך. החמור מדבר, תחזור הביתה, תגיד רימונו של עולם, אני עוזב את הכל, הולך להתגייר. שום דבר לא. כל אחד חוזר הביתה, כאילו לא קרה שום דבר. מלמדים אותנו רבותינו יסוד. נע לך. זה לא יעזור שום דבר. אם אדם רואה בעיניים, ומה שהוא רואה בעיניים לא נכנס לתוך הלב, לא יעזור שום דבר. נלך לצד השני, בדיוק להפך מזה. בוא נראה כיצד גדולי ישראל, כשקורה להם משהו, איך הם מסתכלים על זה. בפרשת, בגמרא, במסכת בבא בתרא, דף פיוד, מספרת הגמרא שרב פאפה עלה בסולם. עלה בסולם, מגיע לאיזה שליבה למעלה, הוא מגיע אחד השליבות שהוא עלה, טק, נשברת שליבה. נשברת שליבה, הוא צונח למטה, טק, עד למטה. הוא יומד על הרצפה, ברוך השם, לא קרה לו כלום. מה הוא צריך לעשות כרגע? מה עושה בן אדם שנופל מסולם, עומד על הרגליים? מה הוא אומר? תודה לה, ברוך השם. ומה הוא עושה אחרי זה? אומר ברכת הגומל. אז הוא מחכה אם מחר יום שני, הולך עובר ברכת הגומל. ומה הוא עושה אחרי זה? מה הוא עושה אחרי זה? סעודה. עושה סעודה בשבת. יופי, עושה סעודה בשבת. וזה נגמר הסיפור, נכון? ריבונו של עולם, תודה רבה. הוא עולה, הוא אומר, הגומל. כולם שואלים אותו, מה, חזרת מחוץ לארץ? הוא אומר, לא, חזרתי מהשמיים. כמעט הייתי שמה וחזרתי. הוא אומר, מה קרה? הוא אומר, נפלתי מהסולם. ברוך השם, ברוך מחיי המתים. עד 120 שנה, ברוך השם. שבת, הוא מביא לך קוגל, הרינג, כולם אומרים, מזל טוב, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא יעזור שתיפול עוד כדי שיהיה עוד אוכל, שלא תיפול יותר, די. תהיה בריא, שפעם האחרונה שלא תיפול. בראו, ברוך השם. יופי, נגמר האירוע. כולם מבסוטים, ברוך השם, לא? הכל נגמר בסדר. עומד רב פאפה, נופל מהסולם, אומר, רגע, נפלתי מהסולם? נשארתי חי? הקדוש ברוך הוא רצה להרוג אותי. למה הוא רצה להרוג אותי? למה הוא רצה להרוג אותי? מי נופל מסולם למעלה למטה? מי נופל? או מחללי שבתות, או עובדי עבודה זרה. על מה הורגים בסקילה? קדוש ברוך הוא רצה להרוג אותי בסקילה, זה שזה לא יצא לפועל, כי הוא ריחם עליי, אבל הקדוש ברוך הוא דיבר. זה מבט של תנאים. תנאים כך מסתכלים על כל אירוע. יש לקדוש ברוך הוא שפה. קרה משהו, הקדוש ברוך הוא דיבר, הוא קרא לי. הוא פשפש במעשה ולא מצא, עד שאמרו לו, תשמע, ייתכן שאתה מעלים עיניך מן הצדקה. וכל מי שמעלים עיניו מן הצדקה, הוא כמו עובד עבודה זרה. נאמר כאן בליעל, נאמר כאן בליעל, אומרת הגמרא. הבן אדם עושה חשבון. יש בני אדם שיקחו את המעשה הזה, ויגידו, אין כמו הקדוש ברוך הוא, הוא דואג לפרנסה. למה? ריבונו של עולם, הפלת אותי מהסולם, עכשיו אני הולך להתפרנס בעזרת השם. הוא שוכב על הרצפה ומזמין נטלי. מה קרה? אומר, לא יכול לזוז. לא יכול לזוז, נפלתי מהסולם. אני הולך למות. הלך לחוט השדרה. לוקחים אותו כל הדרך, הוא צועק, איי, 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 איי. מביאים אותו, עושים לו סיטי, יש לו דיסק, בלי שירים, רק יש שם חוליות. ומביאים אותו, אומר, מה? לא יכול לזוז, לא יכול לזוז. בקושי הולך, בקושי הולך ככה בסימן שאלה. הכל בסדר, רק שרואים אותו עושה ככה. ואחרי זה יש לו, ברוך השם, כזאת הרימה של מסמכים, נותן את זה לעורך דין טוב, לא יודע שלמה, עורך דין טוב, ברוך השם, יש פרנסה גם לעורך דין, גם לפצוע המדומה, גם לנכדים וגם לנינים. ומה, שושנה מוכרת סולמות עם דפקטים? סעדה, שולמות שושנה אחרי שנה שקניתי, יש לי עוד חשבונית.
קניתי שולם הכי טוב עם אחריות ושירות, עם תו תקן, עם תו מקן, שושנה או חגית, כל מה שאתם רוצים. נופל שליבה, יש ברוך השם פרנסה. ברוך השם, גם אנחנו, כולם יהיה פרנסה. הפאפה לא חושב על פרנסה. הוא מסתכל, אומר, הקדוש ברוך הוא רצה להרוג אותי. אומרת הגמרא בכסובס, מספרת הגמרא בסמך ווב, יום אחד אחרי החורבן יוצא רבי יוחנן בן זכאי. הוא יוצא לרחוב, הוא רואה אישה אחת מלקטת שעורים מבין גללי בהמתן של ערבים. אישה יהודיה אוספת שעורים. הוא ניגש אליה ושואל אותה, מי את? אומרת לו, אני ביתו של נקדימון בן גוריון. ביתו של נקדימון בן גוריון, אחד מעשירי ירושלים, אוספת שעורים מבין גללי בהמות. אומרת לו, זכור אתה אישת אותו, אתה זוכר את החתונה שלי, אתה היית מסדר קידושים. אתה זוכר את החתונה? מה זה אני זוכר? אני זוכר, הוא אומר, שכתבו לך בכתובה כמה אלפי דינרי זהב, מה שאבא, שהחתן נתן, ועוד כהנה מה שאבא שלך הוסיף. שואל אותה רבי יוחנן בן זכאי, תגידי, איפה הכסף של אבא שלך? משל משלו בירושלים, היא אומרת לו, מלח ממון חסר. אבא שלי לא נתן צדקה כמו שצריך. אז כל הכסף שלו נאבד. ואיפה הכסף שלך, חמיך? הלך ביחד עם הכסף של אבא שלי. השקיעו באותו פרויקט, הכל הלך לאבדון. במקום שאישה כזאת תגיד, מה, הכסף של אבא שלי הלך? הוא השקיע במניה, לא נכונה. מצד שני, מישהו אחר השקיע בישרמקו. וברוך השם עשה, מצאו נפט. ברוך השם, 400% בחצי שנה. שם עשו כסף. היא מסתכלת על מה שקרה והיא יודעת לקרוא מפה, היא אומרת, אם אבא שלי הפסיד את הכסף, זה לא בגלל ישרמקו, זה לא בגלל מס הכנסה ולא בגלל מס שבח. זה בגלל שלא נתן צדקה. מי שנותן צדקה לא מעני, אומרת הגמרא. גמרא בגיטין זין. משל לכבשה שעוברת את הנהר. היא מלאה בצמר, היא לא יכולה לעבור. תגלח אותה, תן את זה לצדקה. חז"ל אומרים לנו, יש מבט, מבט שהקדוש ברוך הוא מדבר אלינו. רבותיי, הרמב״ם כותב באיגרת לבן שלו. דע לך, הוא אומר, פרו הוא היצר הרע. פרו הוא פרו, היה פרו, אבל פרו הוא סמל היצר הרע. רבותיי, אני רוצה להביא דוגמה. קראתי אותה פעם באחד הספרים, היא כל כך מצא חן בעיניי. יש בן אדם, צריך לעבור איזשהו מדבר, מדבר איזה שטח של 5 קילומטר. אמרו לו, תשמע, מי שעובר את זה, 50% הוא לא חוזר. יש שם עריות, דובים, שודדים, פחד אלוקים, פחד. תדע, מציעים לך עצה, אתה הולך לעבור, אתה צריך לעבור, אין דרך אחרת, אין שום בעיה. תן גט לאשתך. תן גט, למה אם יטרוף אותך אריה באמצע הדרך, לא יישאר לך זכר, תישאר עגונה, אל תהיה כזה. תן לאשתך גט! אם אני לא חוזר תוך 30 יום, הרי זה גיטך מעכשיו. נותן גט לאשתו, יוצא לדרך, לפני שהוא עולה על המסלול, כתוב סכנה. עריות ודובים וחיות רעות וליסטים וכל מיני פורענויות המקשתות כתובות העולם. ריבונו של עולם, אני, יחזקאל בן שרה, מבטיח לך, שאם אני עובר את המקום הזה, אני ככה. דבר ראשון, שעה לפני שבת אני כבר בבית כנסת. שעה אחרי שבת אני בבית כנסת. חוץ מדף היומי בבלי, אני לומד גם דף היומי ירושלמי. חוק לישראל, משניות, פרק אחד של נביא ביום, וגם 2 פרקים בזוהר. חוץ מזה, כל מה שאתה נותן לי פרנסה, 20%. ואני מבטיח לך גם ללמוד 2 הלכות של לשון הרע, אחרי כל תפילה. ירושלים, אנחנו מוציא, אתה מוציא אותי בשלום, אני עובר את זה, הבטחה שלי. מזל וברכה, זה יוצא לדרך. הולך 3 קילומטר, לא רואה לא עריות ולא דובים, מזג אוויר פסטורלי, רק ציפורים. רק ציפורים, רע של נהרות, ממש מרגיש את עצמו בפארק הלאומי. איזה שקט, יופי. אחרי 4 שעות, 4 קילומטר שהוא הולך, אומר, ריבונו של עולם, תראה, נדרתי יותר מדי בשביל אווירה כזאת. חשבתי, פה, הלך למות. סתם שיקרו אותי, עריות ודובים. לא התכוונתי, שעה לפני שבת. 15 דקות לא מספיק. אני לא בא בצפצוף. לא התכוונתי שעה אחרי מוצאי שבת, אני אשאר 20 דקות עד שאני אגמור ואתן לך. אבל אחרי שאתה נותן לי, אני יכול ללכת.
התכוונתי אני אלמד ירושלמי. מה, אי אפשר ללמוד תקציר? יש תקצירי ירושלמי. ככה הוא הולך, ממשיך להתקדם, פתאום בא מולו אריה, אומר, אומר, אם לא שמה, חשבת שאני לא אקיים את זה? מה שלחת אותו? מה חשבת? שאני לא אקיים? הבטחתי לך שאני מקיים, אני עומד בזה. מה קרה? כתב אותו בן מחבר ספר, רעיון כל כך יפה. הוא נמצא בצרה, הוא מוכן להבטיח הכל. כל מה שתבקש ממנו הוא יבטיח. נוסע יהודי בתל אביב, ממר לפגישה, הוא צריך להגיע לפגישה דחוף. אם הוא מאחר את הפגישה, הוא איבד את הכל. הוא מחפש חנייה, לא מוצא מה ישים את האוטו באמצע הכביש, ריבונו של עולם. אם אני מוצא חנייה, 100 שקל לקופת העיר. הוא רק אומר להוציא את המילים, אחד יוצא מהחנייה. ריבונו של עולם, לא מצאתי, תודה. מצאתי חנייה. כשהבן אדם נמצא במצוקה, הוא מוכן להבטיח הכל. תגיד, אתה נורמלי? פרו, אתה נורמלי? מה קורה לך? מכה ועוד מכה ועוד מכה. אומר הרמב״ם, תשמע, זה לא פרו. כל בן אדם שהוא נמצא במצוקה, הוא מוכן להבטיח הכל. באותו רגע שהצפרדעים הולכים, הוא שוכח מהכל. כל בן אדם מוכן להבטיח מה שאתה רוצה, הולך הערוב, הוא שוכח מהכל. תזיר את הברד, נגמר הבומבות של הברד, אומר, הוא שכח שהוא הבטיח. אומר לנו רב לייב חסמן, דע לך, מניסים אנשים לא משתנים. אנשים מוכנים לקבל הכל בשעת צרה. נגמרת הצרה, אל תחשוב שזה רק פרו. לכל בן אדם בלב יש לו פרעו קטן. הפרעו הקטן הזה הוא זה שמלווה אותו. שלא נהיה כפרעו, שלא נהיה כמו פרעו, שאומר ככה ואחרי שעוברת הצרה היא משתחררת. אנחנו נמצאים בשבס מבורכים שבט. אני לא יודע להגיד לכם פשר דבר, לא יודע להגיד לכם, בשום שאני לא נביא ולא בן נביא. אבל דיברתי השבוע עם קרוב משפחה בארצות הברית. הוא אומר לי, תשמע, אני לא יוצא מהבית כבר 3 ימים. לא יכול לפתוח את הדלת של הבית. לא יכול. יש לו בדלת 60 סנטימטר שלג. הוא לא יכול לדחוף את הדלת החוצה. לא יכול. הוא ראה מישהו שעובר אחד השכנים, אז הוא צלצל לו שעשה טובה, יבוא עם גרזן, יפתח לו, שהוא יוכל לפתוח את הדלת, כדי שהוא יוכל לחיות להתפלל. 60 סנטימטר שלג גובה. זה מה זה 60 סנטימטר? 60 סנטימטר, זה בגובה של פרו. 60 סנטימטר. הוא לא יכול להשתחרר, הוא לא יכול... שלג! כאן ברוך השם, גשם מהמצח. טיפה אחת, נשיאים ורוח וגשם מים, שום טיפה לא. שבס מבורכים חוידש שבט, מברכים כבר שתחדש עלינו את החודש הזה, ראש חוידש שבט יהיה ביום חמישי. שבוע הבא בעת הזאת זה כבר ראש חודש שבט. וטיפה אחת של גשם, מה היה? יומיים גשם פרומו, רק ניסיון עם הרננים עובדים. גשם! מחכים חקלאים, משווים לגשם. לא רק חקלאים, גשם מוריד שפע לעולם. שפע! שפע רוחני ושפע גשמי גדול, יום ירידה גשמים כיום תחייה סמייסים. שום דבר לא, ענן לא רואים בשטח. עוברים מלמעלה נשיאים ורוח וגשם מים. מה פשר דבר אינני יודע. חסן סופר כותב שזה לא שנורא. הגמורה אומרת שגשמים פוסקים בגלל שאנשים מבטיחים צדקה ולא נותנים. אני לא יודע להגיד לכם על מה לשים דגש. אנחנו יודעים רק דבר אחד. הקדוש ברוך הוא מדבר. אתה לא יכול להגיד, תשמע, אמרו שיש חור באוזון. גם באמריקה יש מלא חורים ויורד מהם שלג. פה בדיוק פה בחור הזה לא יורד, בכל מקום בסביבה יורד שלג. מן כל החורים. בדיוק מעל החור הזה לא מטפטף. הקדוש ברוך הוא לא מדבר אלינו? ועצר את השמיים ולא יהיה מטר? הקדוש ברוך הוא מדבר. אדם יכול להגיד, אומר, דוד, מה מעניין אותי? יש מים בברז? אני רגוע. אתם יודעים מי אמר את זה? פרוי. ואיפן אל בית אומר, מה אכפת לי כולם סובלים? יש לי מים בברז? מה אכפת לי מה הולך כאן? שהכל יהיה בסדר. שלא נהיה כמו פרוי. ולא שט ליבו, לא אכפת לו מה קורה. הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו. אם נמצאים בימים האלה של שויבבים, זה ימים של חשבון הנפש, שאף אחד לא יהיה כמו פרוי. כל אחד ייקח את הדברים שהקדוש ברוך הוא אומר, נתחזק בעזר השם, ונזכה שהחודש הזה, שנברך אותו השבת, יהיה לששון ולשמחה ולגאולה שלמה במרב ימינו אמן.